שתיים. אוי לא. שתיים. זוזי פה. אבל זה שלי. אוקיי, יאללה, בוא נתחיל לצחצח שיניים. לצחצח. זוזי. בואי, איפה נעמיד אבל את הטלפון? פה ככה. רגע, יש... לא, מלא. ככה. זוזי. רגע, אני אביא לך. שלום, זה שלי, אני לא אוהבת לצחצח בחשמלי. והנה המשחה הכי מתוקה בעולם. אני לא יודעת איך אחותך עוד לא התעוררה. כי אנחנו מתעוררות ראשונות. אין לי כיף. ונעשה גם עוד אתגר, אבל מה זה כיף? מישהו הזמינה ממנו, נכון? מה? ועוד כמה דקות בערך, לא הרבה, כי אנחנו רק בבוקר. עוד כמה דקות בערך יגיע לנו הזמנה ונפתח אותה איתכם. יש לנו הזמנה לזה שלנו. בגלל שאנחנו עושים טיק טוק. יאללה, 3, 4 זהו. רגע, אני קודם ועזה. זהו. גמרנו. רגע. וואו. מגבת. וואי, זוזי. רגע, איפה מגבת? את זה. שים אחרי זה על הזה. זוזי. זוזי, די. מגבת. טוב, אז אם אהבתם את הסרטון, תגיבו לנו כאן, וביוש. נתראה בחלק 3.